היי בנות, אני יודעת שאנחנו עושות תמיד את הקישוט הזה של השיש, ורציתי להראות לכם למי שקצת לא יודעת, מי שבתחילת הדרך וקצת מסתבכת עם זה, אז יש מדבקות, מאוד פשוט, מאוד קל. אפשר לעשות את זה גם בתוך ג'ל, מתחת לג'ל, ואפשר לעשות את זה גם מתחת לאקריל. אז אני עושה כרגע את זה מתחת לאקריל, ורציתי לשתף אתכם איך אני עושה את זה. אז אנחנו כבר מתחילים. אז אחרי ששמתי את זה בכוס עם מים, אני מפרידה בעצם את המדבקה, ואז אני שמה אותה על הציפורן. אני לא צריכה לעשות שום דבר, לא דבק, לא כלום. אלו מדבקות שהן מאוד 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 דקות, כך שאין שום בעיה. זהו. וכל מה שיש מסביב לציפורן, וזה לא הגיע, תמיד אפשר לצייר מלמעלה ובעצם לחסות את הכל. אז פה אני שמה את שני אלו, פה אני אפוך. זהירות, כי הן עלולות להיקרה. מכיוון שהציפורן כאן יבשה, כי עשיתי לה טבילה, אז הן לא נקרעות מהר, אבל אם זה היה רטוב, זה היה נקרע בשניות. אתן רואות, אני אפילו לא מקפידה בשיא, מכיוון שאחרי זה אני יכולה תמיד לצייר שם, או בלבן או בשחור. מה שחשוב, אני בונה מעל. וכל היתר אני עושה ג'ל. אז ככה בעצם אני עובדת עם זה. יש גם את הדוגמה הזאת שאני כבר מתה לעשות אותה גם הלקוחה. אבל פה החלטנו שאנחנו עושות את זה. אז בעצם מה שאני עושה עכשיו, אני בונה במכחול. בעצם הלקוחה הגיעה למילוי. וזה כמו בנייה, כי אנחנו שמות את החומר שאנחנו עושות אקווריום על כל הציפורן. אז אני לוקחת כדורים, תמיד באקווריום אני שמה טיפה יותר, אפילו אם הציפורן טיפה תתנפח, כדי שבשיופים אני לא אפחד לשייף, ושהמדבקה או כל מה ששמתי באקווריום יצא החוצה. עם ראש קטן, מנתקת את האקריל מהאור, ומכיוון שאני מניחה את החומר נכון, אז אין לי כל כך הרבה מה לנתק. ואני מחליפה לראש קרחת.
ומכיוון ששמתי יותר אקריל, אז אני לא פוחדת לשייף, וגם אם זה משתייף, למה? עוד פעם, אני ידעתי, אני שתקתי, כי ידעתי שהדוקטור ללשון תגיע. משתייף. אז מה אומרים? נו, לא חשוב, יאללה. למה? אם כבר את מתקנת. לא, נעביר לך אותה. תעשית המצווה עד הסוף. מה? אם כבר תיקנת אותי. אז מה אומרים? לא משתייף? משתייף. משתייף? כן, ברור. אז מה את רוצה ממני? אני לא אתקן אותך. נראה לך? חלי, אני אקח סיכון לתקן אותך? לא, את יכולה. את השתגעת? מה פתאום? לא, את יכולה, אין שום בעיה. כן, אני יכולה לתקן אותך? כן, אז תגידי כבר. כמו שתיקנתי אותך כשלימדתי אותך לעבוד? כן, בטח. משהו. מזל שאף אחד לא מאמין עליך. כל אחת שמתקשרת, לא, את בטוחה שאת רוצה לשאול אותי איך עושים את זה? ראינו איך בני ציפורן. וואי, מי שלא ראתה את הסרטון, מי שלא ראתה את הסרטון חייבת ללכת, אני לא זוכרת איפה הוא, או בערוץ הראשי או בערוץ הוולוגים, הן חייבות לראות את ענת, איך היא כל הזמן אומרת לי, מה הבעיה שלכן, זה נראה כל כך פשוט, ונתתי לה מכחול עם אקריל, ואל תשאלו איך היא בנתה לי ציפורן. מושלם. אתן חייבות ללכת לראות את המושלם שלה. אז זהו, בקיצור אני משייפת עם ראש קרחת, ואתן רואות, זה טיק טק, ברגע שמניחים את החומר נכון, אין הרבה מה לשייף. עברנו לפצירות, ידני, פיניש הכי יפה, אני קצת מחדדת פה את השפיץ, מדקקת, כרטיס אשראי, ולוקחת את מגי ומחליקה ומשליחה את הכל. בעצם עושה פיניש לציפורן. אז אלו שני הצבעים שאני הולכת להשתמש. תראו איזה דבר מהמם. אני אתחיל איתו, ועליו אני שמה אותו. חבים את היד.
אני שמה את הגוון הזה שנותן לו עוד יותר נצנוץ, ממש קריסטל על הציפורן. בגליטר הזה מעובבים גליטרים צבעונים גם, מה שעושה אותו מאוד מאוד מיוחד ומתאים לכל צבע שאני מרח על ציפורן. תראו איזה יפה ההבדל, פשוט מוסיף לו עוד. וואי, איך אני אהנה עם הגוון הזה בקיץ. אני יודעת כבר שאני אחרוש עליו. אותו אני אשאיר אותו דבר. פה אני רוצה רק קצת שונה. אתם זוכרות את כל החלקים שהמדבקה לא הגיעה? אז מה שאני עושה, אני מכסה אותם ומציירת תוך כדי.